משלי, פרק כ"ה, פסוק ט"ז. פסוק מעניין מאוד, רעיון אולי מוכר לכם. דבש מצאת אכול דייקה, פן תשבענו והקטו. ביידיש אומרים, יידיש זכוס סי פיליז נשגית. כל דבר שהוא יותר מדי הוא לא טוב. חוץ מתורה, יותר מדי טונה פיש, אחרי שבוע, שבועיים, כבר נמאס, נכון? כן. זה מה שאומר פה, אכול דייקה. דבש, דבש זה דבר מתוק, דבר טוב, דבר גם בריא. מצאת, דבש מצאת, זה כל דייקה, די, מה שמספיק, אבל פן תזבענו והקטו, מדי הרבה תאכל, זה לא יהיה טוב, כי בסוף אתה תקי, כבר יהיה נמאס לך, כבר נמאס, אבל פה הוא אומר כאילו אתה תקי, כבר לא תרצה לדבר, כן, צריך לדעת, כל דבר במידה, לא להגזים. אחרי שאנחנו מבינים את המושג הזה, הוא אומר לנו את הפסוק הבא, שזה בנוי על המושג הזה, על הרעיון הזה, פסוק חשוב מאוד ביחסים בין אדם לחברו, הוקר רגליך מבית רעיך פן יזבעך וסנה. יש לך חבר טוב, ידידים. ידידים, אחד מבקר את השני, שותה כוס קפה, לפעמים אחד מזמין את השני, ארוחה, שבת, ביתי בטק, אחלה ומסחלן. אבל כמה פעמים יגיד לו אחלה ומסחלן? מה אם הוא יבקר אותו פעמיים כל יום, במשך חודש שנים? הוקר רגליך, הוקר רגליך, הוקר, תעקור כאילו. הוקר, למה? פן יזבעך וסנאיך. לא רק שהוא כבר, לא כבר... לא, אל תחשוב שהוא כבר לא יהיה דרך חבר שלך, הוא גם יהיה שונא שלך, עוד יותר. פן יזבעך וסנה. עכשיו, למה זה חשוב לנו לדעת? זה לא מדובר רק על ביקורים. אולי פעם אירחתם מישהו אצלכם בבית, והוא לא ידע שהגיע הזמן לעזוב. הגיע שעה מאוחרת, שעה מאוחרת, והוא לא מבין מעצמו. אז מישהו שאל אותי, אז מה אפשר להגיד לו? הוא אומר לו, אז אני אמרתי לו, בואו נצא לטייל קצת. שבינתיים יעזוב את הבית. אל תשכח את המיל שלך גם. צריך ללבוד מה יש בברירה אחרת. לא, אבל זה דברים שחשובים מאוד לדעת, כי ישנם כאלה שאין להם את הנימוס, לא מבינים עד כמה חשובה הפרטיות של הזולה. הוא הולך לישון, רוצה לנוח, רוצה לדבר עם אשתו. אנשים לא מבינים, הם בטלנים, אני לא יודע איך לקרוא להם. מה? הוא לא מבין. לא, צריך לדעת איך ללמוד לו. כן, צריך ללמוד, באמת, כן, נכון, כן. אז פה הוא מלמד אותנו את העיקרון הזה, הוקר רגליך מבית רעיך, נכון זה טוב, חבר זה טוב מאוד, במיוחד אם הוא חבר טוב, אבל אל תגזים, פן יזבעך, לפעמים זה גם לא נעים לו להגיד לך, אל תבוא כבר, מספיק, די, חלאס, כן, פן יזבעך, יהיה שבע ממך כל כך, ושנאיך. עכשיו, כשאין ביקורים תכופים, אז יש געגועים, אז הם מתגעגעים, אותו דבר בין איש לאישה. מה זה המקרה? התארת המשפחה זה דברים מיסטיים. זה חוק, אנחנו לא מבינים מה הם עושה לאישה, איך זה מעביר את התאומה, אבל אנחנו יודעים שברעיון של תארת המשפחה יש גם דברים נוספים, לעזור לבן זוג. 12 יום, הם לא נגעו אחד בשני, יודעים מה זה עושה לגבר, מה זה עושה לאישה, הם מתגעגעים, יש להם מרח דבש פעם לחודש, זה דבר ראשון. דבר שני, זה גם ניסיון לגבר, בוא נראה אותך, בוא נראה אם אתה אוהב איזה אחד שאתה לא יכול לנגוע בה, כי כשהבעל יכול לנגוע באשתו, אז יש פה צד, יש פה נגיעות, כאילו גם כן יש לו פה הנאה, אז הוא כבר מדבר איתה אחרת, הוא כבר ניגש, מנסה לפייס אותה. בוא נראה אותך כשאתה לא יכול לנגוע. אתם מבינים? אז יש פה כמה דברים שהתורה מנסה להשיג ברעיון הזה, במצווה הזה שנקראת טהרת המשפחה. וזה בריא מאוד, זה עוזר מאוד. אז אותו דבר בין ידידים, לבקר זה טוב, לשוחח בטלפון גם טוב, אבל לא יותר מדי, כי בסוף נמאס בין יזבעך ושנאיך. חבל לקלקל את הידידות הטובה על ידי שעושים כל מיני שטויות. אבל ישנם טיפוסים כאלה שמכבידים על אחרים, לא מבינים רמזים, אז צריך להגיד להם, למילים אחרות, שזה לא טוב, זה לא בריא. מפיץ וחרב וחטא שנון איש עונה בריאו את שקר. פה שוב מדגיש לנו מה שאמרנו כבר כמה פעמים, אדם יכול להעיד ויכול בעדות שלו לסכן את השני. העדות יש לו משקל ביהדות, על פי שניים עדים יקום דבר, שניים יכולים להרוג. אתם מכירים את הסיפור עם אחאב שחמד את הכרם, נבות הישראלי, וגם רצחת וירשת גם, נכון? רצחת גם ירשת. נכון, כן, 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 זה מה שהיה שם. וזה הכל מילות תחמוד, יש לו מספיק למלך הזה, מה הוא צריך את הכרם של השני. אז איך הוא עשה את זה, איך הוא הצליח להרוג? שכר שני עדים, כסף, תעידו עליו שהוא עשה מעשה שמגיע לו מוות, בין מוות הוא ככה. לקח שני עדים, כי שני עדים יקום דבר. למה הוא אומר לנו את זה פה? כי האדם כשהוא מדבר על השני, אם זה לשון הרע או אם זה שקר,
זה עלול להזיק בשני, הוא מזיק בלשון שלו, מוות והחיים ביד הלשון, למדנו את זה, נכון? אז לכן, אם מישהו סיפר לך משהו, וזה עלול להשפיע על, על איזה ראש שימש לך מהשני, תבדוק את זה, תבדוק את זה לעומק. אל תסמוך עליו שמה שהוא אומר, במיוחד אם זה דבר חמור מאוד. וגם מה שהוא עשה, כך וכך. אי אפשר לסמוך על אנשים, אולי הוא שמע את זה מתוך שמועה, אולי זה בכלל לא מדויק. אז אם אנחנו צריכים להעיד, אם אנחנו צריכים להעביר הלאה את האינפורמציה, צריך לזכור שזה מפיץ וחרב וחץ שנון. איש עונה ברעהו את שקר, כולם כלים, מפיץ זה כמו מפץ, זה דבר ששובר לרסיסים, וחרב וחץ, זה כלי, כן, כן. כמו המפץ הגדול, נכון. שן רועה ורגל מועדת נפתח בוגד ביום צרה. זה פסוק חשוב מאוד, הזהירות לזהר מבוגדים, אי אפשר לסמוך עליהם. ישנם אנשים מסוכנים, ולמה הם דומים? לשן רועה. שן רועה, הכוונה שזה עומדת ליפול, היא לא יציבה. רעוע. זה רעוע. נכון. ורגל מועדת, גם כן. נפתח הביטחון, הביטחון בבוגד ביום צרה. עכשיו, איך אפשר לדעת מי בוגד, מי לא בוגד? אז ישנו פתגם בכמה שפות שאת החברים, את הידיד האמיתי, מכירים ביום צרה. שמעתם? כולם אומרים שהם חברים שלך, אבל מתי באמת יודעים? ביום צרה. שמעתם על קאפו? מה זה, מי היה הקאפו במלחמת העולם השנייה? איזה מין יהודים שבגדו? בוא רק קצת קקאו ומרגרינה כל בוקר, הם היו מוכנים למסור עוד יהודי לגסטאפו. אלה, נכון? אבל אומרים לנו המקובלים שכנראה שהם היו מהערב רב, יש בינינו ערב רב, שעליהם נאמר בהסייך ומחריבייך ממך יצאו, אנשים לא טובים, שמוכנים לבגוד. עכשיו, אלה ייתכן שהתפללו איתנו בשטיבל. האשכנזים פה יבינו מה זה שטיבל, יודעים מה זה שטיבל? הספרדים לא יודעים. אבל אתה השטיבל... לא תקן את זה פה. לא, אבל שטיבל, אתה לא יודע מה זה שטיבל? בית הכנסת. בית הכנסת קטן. הרבה שטיבלה היו באירופה. בתי כנסת קטנים כאלה, כל פינה היה שטיבל. אומרים שבפורפק מלא שטיבל, שטיבלה. בית כנסת קטן. זה בא מבית, משטוב, זה בית, בית קטן, בית כנסת קטן. אז ייתכן שהבוגדים האלה התפללו איתנו בשטיבל, בבית הכנסת, ולא ידענו עליהם כלום. וייתכן שהם היו בסדר כל הזמן שלא היה צרה. ברגע שהחיים יהיו קשים, והם חייבים להחליט, להישאר בחיים עבור זה שהם מוסרים, מלשינים על יהודים אחרים, ייתכן שהם יעשו. אז אי אפשר לדעת, קשה לדעת רק בעת צרה. אז לכן הוא אומר, תיזהר, שן רועה ואי רגל מועדת מפתח בוגד ביום צרה, לסמוך על אנשים כאלה שהם מפוקפקים, אי אפשר לדעת. מה יהיה ביום צרה, איך רק אפשר לדעת. עכשיו, אני רציתי להסביר מה הקשר בין הפסוק הזה לפסוק שעבר, של העדות. עונה ברעהו עד שקר. מה הקשר בין זה לבוגדים? ייתכן ששלמה המלך אומר לנו שאם אתם רוצים לדעת איך אפשר להכיר אדם שהוא לא טוב, אדם שאפשר לחשוד בו, אדם שלא כדאי לסמוך עליו, אדם שייתכן שיום אחד יהיה בוגד ולא נאמן, אם הוא מדבר על אחרים לשון שפיל, מדבר על אחרים, מזלזל, ייתכן שיום אחד גם ידבר עליך. אדם שיש לו תכונה כזאת, מידה רעה כזאת, שהוא מדבר ומשפיל ולא אכפת לו, הלשון שלו הוא מסוכן, הוא פשוט מסוכן. נכון שיש לכם קשר טוב, אבל על אדם כזה לא הייתי סומך עליו. זה עד שק, אם אדם שמשקר, אבל הוא לא ישקר לי, מי אומר לך? הוא משקר לאחרים. למה שלא ישקר לך? זה משהו אחר, אבל זה הוא עושה זה מטבעו ככה, זה טיפוס כזה. צריך לדעת מה זה טובת העניין. אנחנו יודעים שבבתי משפט קטנים. נכון. כן. עכשיו, נגדול הרבה פעמים. כן. כי הצו השני הוא חכם יותר טוב, מביא איזה שקר. כן. ומשחרים באמת, אנחנו חושב, בעצם, זאת הראיה. זה תמיד היה ככה. בא חבר, הוא אומר, תשמע, לא חבר, לא רק שניים. נכון. זה במקרה של דיון של דיון. אנחנו נעים לטובתך ולרעת עדות שקר. כן, כן. כדי להציל אותך מתוך המצוקה. כן. מה שזה מזכיר לי, זה ששופט גוי אחד, פעם שאל את איזה רב יהודי, איך זה שאתם יהודים משחדים אותנו? הוא שאל אותו, הוא קיבל את השוחד. אבל איך זה שאתם משחדים? כתוב בתורה שלה, אסור לקחת שוחד, אסור לתת שוחד, מה אתם משחדים אותנו? זאת אומרת, אצלנו, למה אסור לקחת שוחד? כי זה מעוות את הדין, זה עלול לעוות את הדין. אצלכם הדין מעוות כבר, אז השוחד אמור רק לעשות איזון, להקן. זאת, לכן אנחנו משחדים אותנו, בגלל שהוא כבר מעוות, כדי שזה יהיה פייר, נכון? אז בכדי שהמשפט ההוא יהיה פייר, צריך לעשות כל מיני קונצים, אפשר לעשות כולה, אבל צריך מאוד להיזהר בזה, לא תמיד, כי אסור לשקר. אלא מה?
צריך, דבר אחד כן צריך לזכור, שאם יצא משפט מרובן, משפט כתוב בתורה, משפט אלוקים הוא, שבסוף הכל יוצא בסדר, איך שלא יהיה. מה שמגיע לאדם, הוא יקבל. מה שלא מגיע, לא יקבל. אז מה שקורה פה, אם בית הדין, בית המשפט, לא עושה בסדר, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם עכשיו מטריחים אותי, אני עכשיו צריך לעשות פה תיקונים, כן. אז לא צריך יותר מדי לדאוג, כל מהשמיים. אבל אם אתה גר במקום מושחת, בדרום אמריקה, אתה חייב לשחרר. זה עשיו, עשיו אוהב שוחד. למדנו את זה מיעקב, שהוא אמר לו, אני תן לי נעמי, האדום, האדום הזה, תן לי. הוא חל למכור את הבכורה בשביל נזיד עדשים, הוא אומר, כן. אומרים לנו חזל, מאז למדנו שאת עשיו אפשר לשחרר. אז במקסיקו, כשהשוטר מבקש את הרישיון, אתה מוציא לו את הרישיון עם 10 פסו ביחד. הוא מחכה לזה, אז הוא מחייך לך. גם במרוקו. כן, שם. מה הבאת לי? נכון? אתה יודע למה זה קורה, כי המשכורות שם נמוכות מאוד. הבעיה היא שפה צריך יותר כסף. גם פה צריך יותר. רגע, רגע, אני במקרה קראתי, אני קורא את זה כל יום. אתה תראה כמה לתת. היה קטע לפני מכון ישראל, יהיו כל מה שאתה דברת פה, על המשרה המשפטית, אוקיי, שהכל מעובד, אוקיי, וללא צדק, אוקיי, אבל האמת היא שגם פה במקרה. כן. גם בישראל, כן, אנשים מושחתים. העורך דין היותר טוב, דוחה משפט, דווקא בקעסת. אני יכול לתת סיפור קצר, אמיתי, אני נגשתי עם עורך דין, שיעור לשם, אילה לאילה, בנושא של דיני אישות. והוא הציע, סיפור שלי שאשתי, רק דרך, אנחנו נוכיח שהיא מורה. הוא עשה עשיתי בקרופה, ככה עושה. תרגיל. מצא צילום פוטומנטרי. היום, הוא פשוט לקח אישה ערומה א' וראש ב', חיבר את שניהם והביא את זה לבית המשפט. הוא הוכיח שאישה... ממש ככה? ככה, עורך דין. אם יש לך פה כן גם ואיתן יאבת, מביא מומחה ומוכיח ולא תספק. והוא הצליח, הצליחו לחייב את המחאה שלו, סיפור לזה סביב מסתובבת, זאת אומרת לך השיטה שאנחנו... היום זה כבר לא עובד. היום פה יקרו פרי דבר לא. אני יכול לעבוד לך, כן, אבל לא נוכמנת, בנים של ג'ורג' בוש, בוא נמשיך הלאה. מעדי בגד ביום קרה חומץ על נטר ושר בשירים על לב רע. זה קצת פסוק שקשה להבין אותו, אבל מעדי בגד יש בזה שני פירושים. פירוש אחד, פירוש אחד זה שמטס. יודעים מה זה שמטס? סמרטוט. מעדי בגד זה בגד שהוא כבר קרוע, שבקושי אין, בקושי יש בגד עליו, הוא בקושי לובש משהו. אז זה לא מגן עליו, זה לא מכסה אותו, כי זה מעדי, זה כמו שהורידו לו את זה. אז מעדי בגד ביום קרה לא תעזור לו הרבה, נכון? אותו דבר חומץ על נטר, נטר זה כמו סבון. החומץ על החומר הזה, כשקוראים לו נטר, זה יערוס אותו, זה יקלקל אותו. ושר בשירים על לב רע. למי ששר, למישהו שמרגיש לא טוב, יש לו לב רע. אז אתה שר לו, מה זה יעזור לו? הוא מתכוון פה לדברים שלא מועילים. ישנם אנשים שעושים דברים לא בזמן, דברים לא מועילים. באים לעזור לך שאתה כבר לא צריך את העזרה. איפה היית ברגע הראשון? בהתחלה, כשהייתי באמת צריך אותך. זאת פה הכוונה. מעדי בגד הכוונה גם כן להוריד את הבגד, לבוש משהו שלא לא עוזר לו ביום קרה. חומץ על נטר, אותו דבר, אותו רעיון. זה הכוונה פה על דברים שלא מועילים, שר בשירים על לב רע. עדיף, אם אתה יכול, אם אתה באמת רוצה לעזור לבן אדם הזה, הוא באמת זקוק לעזרה, תעזור לו. אל תעשה דברים שלא מועילים. כאילו, ישנם כאלה שרוצים להוכיח, כאילו, הנה, אני מוכן לעזור לך, אני מוכן לעשות כל מה שאתה צריך. אבל הם לא מתכנים באמת לעזור, הם רק סתם אומרים דברים, דברים שלא מועילים. לא יודע, כל מיני דוגמאות. טוב, זה קצת מוגזם, אבל מי שבא לנחם אבלים, לא ניקח ניחום, ניקח ביקור חולים, ביקור חולים, בסדר? בא לבקר את החולה, חולה ממש, בוא נגיד מסרטן, סרטן בכבד, זה מסוכן, נכון? נכון. אז הוא בא לבקר אותו בבית חולים, היה לי חבר שמת מאותה מחלה בגיל 28. לא יודע מה. אתה יודע שבזה... הרגת אותו למקום. אז זה אני רואה, ספר לכם. זה לא בדיוק כזה, אבל
אבא שלו חולה, משהו כזה. גוססים, גוססים. כן, היא דומה לזה. אני אגיד מה יותר. כן. אני קחתי לה. במקועד לאלבר של... אווירה. אווירה של אירוס, בנהלה, בואה. כן. הוא היה בנהלה. הוא עמד בגדם הערב. כן. הוא היה מתקן, מה שבוע אותו. בהתחלה, אם לא הכרת אותו, אתה נופל בפח מיד. והשוחק מתחקק, הוא היה שם הדלת כזה, כמאמרת, המחירה. כן, שר שירים, בשירים הלב רע. בלב רע, בן אדם שיר, שירים. כן. שיש שיר, כי שיש לנו עכשיו הוא עצוב. כן. אבל כשהוא בלב רע הוא עושה את זה, אוקיי, אז זה הדלמה שלי. זה מוכסף. הוא אמר את ההפך. כן. הרב אמר את ההפך. ששר... אתה לא שר שיבורה, פה מדבר על... כן. פה אתה מדבר על בן אדם. על בן אדם אחד, כן, כן, כן. טוב, זה דבר אחר, אבל הוא גם... ככה אני הבנתי. כן, כן, כן. פה מדובר, הפסוק פה מדובר, מדבר על שני אנשים, שעל לב רע זה לא יעזור לו השיר. צריך אולי לדבר איתו ולהסביר לו ולהרגיע אותו, אבל השיר הזה לא יעזור לו. נכון? גם כן, כן. כן. הפער ביניהם. כן. חז"ל אמרו שגם הכוונה פה גם כמי שמלמד תורה לאדם שהוא רע, זה לא יעזור. התורה לא תעזור לו, אז חבל על הזמן. טוב, הגענו לפסוק חשוב מאוד, מאוד רלוונטי. אם רעב שונאך, אכילהו לחם, אם צמא, אשקהו מים. בדרך כלל אנחנו לא רוצים לעזור לשונא, לא רוצים שיהיה לנו קשר איתו. אם הוא רעב, תאכיל אותו. אם הוא צמא, תשקיע. מה אומר? יש פה כמה הסברים חשובים, כמה הסברים טובים מאוד. אנחנו נגיע לזה. ומה הוא זומם? כן. קודם כל, הדבר הפשוט, הנקודה החשובה היא שאנחנו לא מתייחסים לזולת כפי שההוא מתייחס אלינו. כי אסור לקום, אסור לקחת נקמה. הוא שונא, הוא לא עזר לי, אז אני גם לא אעזור לו. לא, אם הוא רעב, אני אתן לו לאכול. אם הוא צמא, אני אתן לו לשתות. זה פירוש פשוט. מה? לא, פה תמיד אנחנו מדברים על יהודים, כן. שיש... למה? כי יש חיוב, הוא אח שלי, יש לי חיוב להתייחס אליו, לעזור לו, גם במצבים הקשים שלו. אם אני אעשה חסד עם גוי, זה חסד. אבל אני לא מחויב לעשות. התורה מחייבת אותי. תרחה, עולה לך כסף, בזמן שלך, בגלל שהוא יהודי. אתה משפחה אחת. כמו שחזן אומרים לנו, ישנם צדקות, כל מיני צדקות. עניי עירך, קודמים. יש עדיפות לעניי עירך. מה אפשר לעשות? יש לי כסף, סכום כסף. עניי עירך. ואם יש לך קרוב משפחה שהוא עני, אז הוא קודם. כי למה? כי הוא בשר מבשרך. ומה המשך? מבשרך. אל תתעלם, לא להתעלם ממי שיש לו בן דוד, אחיין, נכד, שצריך את הכסף, אז הוא קודם. נכון, אז יש אצלנו עדיפות. אנחנו לא מפחילים, זה פשוט צריך לעשות סדר, מי קודם, אי אפשר לתת לכולם. רבי עקיבא אמר לנו בגמרא, שני חברים שהולכים במדבר, ויש לאחד מימייה. נכון, בצבא קוראים לזה מימייה, גם כן? או יש לזה משהו, איזה שם אחר. לא, זה מימייה. כן, מימייה, יש לאחד מימייה. עכשיו, וחסר להם עוד 20 קילומטר להגיע למים. אם שניהם שותים את המימייה, שניהם מתים. אחד שותה נשאר בחיים, מה עליו לעשות? רבי עקיבא. אתה יודעת? אמר רבי עקיבא, חייך קודמים לחייך עליך. זה אותו רבי עקיבא שמע ואהבת לרעך כמוך. ואתם. אבל לא יודע, בדיוק. נכון? אז חייך קודמים, אז יש סדר. היה פעם אחד ששם כסף בחומש, בוא נשמע רגע. היה לו סכום כסף. איפה הוא יחביא את זה? עוד מעט שבת. שם את זה בחומש. אבל לא סתם בחומש, שם את זה במקום שכתוב לא תגזול. אם הגנב יפתח, לפחות יראה לא תגזול. מגיע מוצא שבת, במקום 300 דולר מוצא 150. הגנב לקח 150, מדרדף על המטע. את ה-150, איפה הוא מצא את ה-150? ובאהבת לרעך כמוך. הגנב לקח, אבל שם לו את ה-150, ובאהבת לרעך כמוך. אתה תדעי גם כן. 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 כן, כן, אבל לא חייב. מישהו שלא היה לו בכלל זה, אבל קודם כל אותם האחרים. כן, זה צדיק גדול, זה נורא. לפעמים זה אסור גם כן. כתוב למשל שמעשר כספים זה מצווה גדולה לדבר טוב מאוד,
סגולה לעשירות. וכתוב שמי שיכול לתת חומש, 20%, זה עוד יותר טוב, אבל כתוב לא לתת יותר מחומש. אדם צריך להיזהר שלא יבוא לידי עוני בעצמו, שיצטרך לבריות, אם הוא יחלק את כל הצדקות שלו. כתוב רק בקבלה, מקרה אחד שמותר לאדם... מה? כתוב שרק במקרה אחד מותר לאדם לתת יותר מחומש, יותר מ-20%. הוא רוצה לחפר על העוונות שלו. יש לו מלא עוונות, 30-40 שנה של עוונות הוא רוצה לחפר, אפשר לחפר עם צדקות, אז מותר לעבוד. ככה בקביעות, שאדם ייתן מעשר, אם הוא רוצה, או חומש, בסדר. אז אתה אומר, תקור ללכת לבית הכנסת ביום כיפור, ולהתפלל לך? לא, למה? מה, למה במקום? אתה אמרת, אתה חפה על העוונות? לא. כיפור עוזר לנו בכפרה, נכון? זה גם עוזר לנו. אדם חוזר בתשובה כל יום, זה גם עוזר לו. אדם מתחרט. אבל יש תיקון לעוונות. למשל, בוא נגיד שאישה עשתה הפלה. אישה עשתה הפלה. היא לא ידעה שזה דבר חמור מאוד. אבל אני רוצה לכפר על העוון. כיפור לא מספיק. יום הכיפורים מכפר, אבל לא דברים כאלה. אז היא צריכה תיקון. ועל כל עוון יש תיקון כמה צריך לצום. היום אנחנו לא מחייבים את הבן אדם לצום, כי זה דבר קשה מאוד היום. אז במקום הצום, אנחנו אומרים תביא פדיון. הפדיון של 231 צומות שאתה חייב, הוא כזה וכזה על כל צום. זה הכל. ואדם, בדרך כלל אפשר לעמוד בזה. זה לא סכום כסף גדול. כן. אתה אמרת שאני לא ידעתי. לי, לאו דווקא שאני כזה, כי אני מאוד שחור לבן. נכון. אני לא ידעתי כתורה, עושה גם אפור. איך התורה רוצה אפור? אתה אומר לי שזה הכל תלוי עם הבון או... נכון. זה. כלומר, יש פה מה זה היה? נכון. בוא נגיד שראובן רצח את שמעון. מדין תורה, מה מגיע לו? דין מוות. מוות ממש. מוות, יש היה לנו סקילה, שריפה, הרג וחרג, 4 מיטות בית דין. מוות. יום הכיפורים יחפר לו, אתה מסכים שלא כנראה. אתה מבין מעצמך... שזה לא מתקבל עדה שיום הכיפורים יחפר לו על הרצח. זה לא עונש, המוות זה כפרה, זה מה שיחפר עליו. הוא גם צריך להתחרט ולהתוודות. עכשיו, איך הוא יכול להציל את עצמו? היום שאין סנהדרין ומגיע לו עונש מוות, האם הוא יכול להציל את עצמו? הוא לא יכול להחזיר את ההרוג. זה דבר, זה מעובה שלא יוכל לתקון, זה דבר שקלקל שאי אפשר לתקן. גזל יכול להחזיר את הגזלה, אבל איך הוא יתקן? הוא רצח את הבן אדם. אז כתוב בספרים שאם הוא יפרנס את האלמנה ויעזור לחתן את היתומים, אין ספק שזה יעזור לו בהרבה. דוגמה שאיך הוא יכול לקבל תיקון על עוון כזה. אדם שלא הניח תפילין יום אחד, הוא לא עשה מצוות עשה, זה לא תעשה. מספיק שיעשה תשובה ויקבל על עצמו מהיום והלאה כן להניח תפילין, והקדוש ברוך הוא ימחול לו. זהו, נגמר על מצוות עשה. אם הוא עשה מצוות לא תעשה, אכל חזיר. אכל חזיר. לא מספיק שהוא מתחרט ומתוודא ומקבל עצמו, הוא גם צריך את יום הכיפורים שיעזור. היום הזה הקדוש הוא יום מיוחד שמחפר, בתנאי שהוא עושה תשובה אמיתית. לא שאומר לקדוש ברוך הוא, תודה רבה, מוצא כיפור, ממשיך הלאה. מתכוון ברצינות, אז אומר לקדוש ברוך הוא, כי ביום הזה אני מתאר אתכם, נכון, ואני מחפר עליכם, פעם אחת בשנה, בתנאי שעשית תשובה, תלוי מה עשית. ומה אם האדם עשה חילול השם? מה אם מולבים בני חברו ברבים? זה דברים שקשה מאוד לתקן. יום הכיפורים לא מחפר בן אדם לחברו עד שיבקש מחברו שימחול לו. כלומר, דברים כאלה יום הכיפורים לא מחפר. אז כן, ישנם דרגות. התשובה היא כן. התשובה היא כן. התשובה ארוכה. כן, אפשר לומר כך. זה היה כן ארוך. כן, נכון. זה היופי של הכן. יכול להיות, אפשר לומר כך. עכשיו, אם... פרגמטי, נכון. טוב, אז אם רעב שונאך, חילהו לחם, כי אנחנו לא מתאכזרים לשונא, אנחנו לא עושים מה שהוא עשה לנו. דבר שני, יש אפשרות על ידי זה שאנחנו נאכיל אותו לחם, ניתן לו לשתות שהוא צמא, שאנחנו נבטל פה את השנאה. שמעתם שישנה מצווה בתורה, שמי שרואה את החמור של שונאו, רובץ תחת מסעו, תעזוב עמו, תעזור לו להוריד את המסע. היום אין חמורים עם מסע, בפריווי, יש מכונית, יש מכוניות, נכון, אני באמת מסכים איתך דווקא בזה, כן. והיום המצווה הזאת, איך מקיימים אותה? מכוניות, באמצע הדרך, נתקעה, עוזרים לו, פנצ'ר בדיוק, כמו שהיה, היום היה לי פנצ'ר, אבל יש לי טריפול-איי. הוא עזר. כן, עכשיו, זה שונא, אני עובר, אני רואה את השונא. שונא. כן, עכשיו, בחמור, כתוב עזוב תעזוב עם עולם, כי יש פה צער בעלי חיים, זה דבר ראשון. אבל מה שמעניין במצווה של עזוב תעזוב עם עולם, שהתורה השתמשה...
מהחמור או תעזור לו, כתוב בעזוב תעזוב, אם אומרים מפרשי התורה, אם אתה תעזור לו, אתה תעזור, השנאה תעזוב אתכם. הוא עזר לי. לא רק שאני, ברגע שאני עוזר לשונא, אני כבר משתנה. ואני הוצאתי לו את האוויר, וגם אני כבר משתנה, אני כבר לא כל כך שונא אותו. יצרתי פה קשר. הבנתם? אז לכן, אם רעב שונאך, אכילהו לחם, מצמא ומשקהו מים, מה באמת יהיה האפקט של זה? אתה רוצה להיות, מה יהיה האפקט? בוא נראה מה שגורדון אומר בפסוק הבא. כי גחלים אתה חוטא על ראשו, ואדוני ישלם לך. אתה מוריד עליו גחלים. זו הנקמה הכי מתוקה, שאתה עוזר לשונא. מה הוא יגיד עכשיו? אז איך כן אפשר לקחת נקמה? דווקא לידי שעוזרים. כן, נכון. זה ניצחון אמיתי שיש לנו. אני, היחס שלי אליך יהיה יחס טוב. אני לא אגיד לו את זה, כי זה כבר נתירה. אני לא כמוך, אני עוזר לך. זה לא. אבל היחס הטוב זה הניצחון הכי טוב. שמה ננקום. וזה גם מדביק, נכון, זה גם מדביק אחרים. סיפרתי לכם מה שאהרון היה עושה. אהרון כתוב, אוהב שלום, רודף שלום. הוא שמע שראובן ושמעון רבו. אחד לא מדבר עם השני כבר שנה, שנה, שנתיים, כבר לא מדברים אחד עם השני. היה ניגש לראובן, תדע ראובן, שמעון הזה ממש לא יכול לישון בלילה. הוא כל כך מצטער, כל כך מתגעגע לראות אותך, כל כך לא נעים לו. באמת? כן, באמת. הוא ממש מתרשם. טוב, אני מקווה שאני אוכל לפגוש אותו וככה, ושוב להיות ידידים. פוגש את שמעון, תדע ראובן, לא יכול לישון בלילה. קשה לו. ממש מתחרט על מה שהוא עשה לך, מצטער מאוד. ממש היה רוצה לבקש ממך סליחה, אבל פשוט מתבייש. באמת, כן, מה עוד, מה עוד, מה עוד. עד שהוא מרגיע אותו בכלל. ראובן ושמעון נפגשים בדבנשייר ומתחפקים. אחד לא תכנן, אחד לא חשב ככה, פשוט אהרון עשה את זה. אוהב שלום ורודף את השלום. לעשות שלום בן אדם לחברו, צריך הרבה אומץ לזה, כן. ומותר דרך אגב לשקם בדברים על השלום. מותר וגם מצווה להגיד, שהבן יגיד לשתו, את יודעת שאת האישה הכי יפה בעולם. מיס יוניברס? בכלל, כלום, כלום. כמו שכתוב במדרש, כל הנשים כופות. כן, זאת אומרת שכל הנשים האחרות, כמו קוף. לעומת היופי שלך, מה הקומפלימנט? כן. שנה בין האחים, כן. ראייתי בין האחים. נכון, זה מה שצריך לעשות כדי להביא שלום. איש לומו המלך. טוב, עוד פירוש על השונא, מדובר פה על היצר הרע. אם השונא שלך רעב, רוצה להכשיל אותך, רוצה לפתות אותך באיזה דבר, איזה עבירה, תאכיל אותו לחמה של תורה. כי אין היצר שולט אלא על האדם שהוא מרוקן מכל חוכמה, אחד שמשעמם לו, שהוא בטל ולא עושה כלום, נכנס לו כל מיני מחשבות וירורים. אחד שמעסיק את עצמו בתורה, לומד, אז הוא מחליש את היצר. אז אם היצר שלך רעב, תן לו את הלחם, איזה לחם, לחם של תורה, תביא אותו לשיעור. אז חוץ מזה שאתה חוטא על ראשו גחלים, השם ישלם לך, זה שכר מצווה גדולה מאוד בזה שתעשה שלום עם השונא. רוח צפון תחולל גשם ופנים נזעמים לשון סאטר. פה מדובר על, זה משל על לשון הרע, רוח צפון תחולל גשם, שזה מביא גשם, ופנים נזעמים לשון סאטר. כמו שרוח צפון מביא גשם, פנים נזעמים לשון סאטר. אדם שמדבר לשון הרע, פירוש אחד, אדם שמדבר לשון הרע, אם הוא רואה שהשני כועס, זה מרגיז אותו, אז הוא ממשיך לדבר. הוא קיבל עכשיו כאילו גושפנקה, להמשיך לדבר, הוא אוהב את זה, להמשיך לדבר. אז פנים נזעמים, זה פירוש אחד, לשון סאטר. כמו שהוא כאילו גורם לכך שימשיך לדבר לשון הרע, זה פירוש אחד. לשון סאטר זה לשון הרע? כן, כן, בסתר. פירוש שני שהשם, השם זועף, השם זועם על זה שמדבר לשון סאטר. זה עוד פירוש הזה. מאחורי הגב. מאחורי הגב, כן. ולשון הרע, דרך אגב, אומרים לנו חזר, מי שמדבר לשון הרע, אז גם בשמיים מדברים עליו. בדרך כלל דיברנו על יום כיפור, לא שנה, יום הדין. בדרך כלל אדם הולך לבית משפט פעם אחת בשנה. מי שמדבר לשון הרע, הוא לוקח את עצמו לבית משפט כל יום. פותחים לו את הפנקס למעלה. הוא מדבר, אומר השטן, מותר לי גם לדבר עליו. אנשים לא יודעים עד כמה זה חמור לשון הרע. ברגע שהוא מדבר, מדברים עליו. ועל ידי זה הוא גורם שאופנים נזעמים, שהקדוש ברוך הוא זועם עליו. כן, זה משהו רלטיב. אם אני אומר משהו רע עליך, זה לא אומר לך, זה לא נכון. אם זה לא נכון, זה שקר. זה מוציא שם רע. לא, לא, לא. כן. אני אומר, אני מאמין בזה. כן. וזה לא נכון, או שזה לא נכון. אבל אם זה נכון או לא נכון, זה עדיין לשון רע. כתוב שמי ששומע את הלשון הרע, אסור לו לקבל את זה.
את הראשונה. אני לא מקבל את זה. אתן לכם דוגמה קטנה. מישהו מספר לך, אתה יודע שהיא נמצאת בהיריון? It's none of your business, it's none of my business. מה אתה מספר לי? זה מיותר לגמרי. בשעה טובה. דברים כאלה, שלא נשמע לנו, שהוא רע, הוא גם כן בגדל השונה. זה לשפוט מישהו, אתה מי סמכה לנו. נכון. אתה מקבל איזושהי הלכה, כן. אתה קובע איזושהי החלטה. שהאיש הזה כך וכך וכך, זה לא שם לשון. לא, שם הרבה מסעד. נכון. להוציא שם רע, זה יותר חמור. לשון הרע זה אמת. אם זה לא אמת, זה מוציא שם רע, של שקר. אתה היית מג"ד בישראל, ואני הייתי מנהל גבוה בבועז. התפקיד שלנו היה לדבר רעה באנשים, כדי לדבר את הביאו הנפי. לא, אבל זה חשוב כדי לדעת אם הבן אדם הזה עובד כמו שצריך או לא. אם לתת לו, אם רוצים שיתקדם או לא, אז צריך שיהיה דיווח, נכון? ריפורט. חוות דעת, פרופשיונל חוות דעת. בפני שאתה לא מגזים ואתה לא משקר. אני חושב כזה הנקודה, חוות דעת. כן. אבל יכול להיות שזה לא נכון. לדעתך, ככה זה נעשה, למשל בשידוכים. בשידוכים חייבים לומר לצד השני, תשמע, הבחור הזה, הבחורה הזאת, חולה או חולה. אני חייב להגיד לו, כי לפני עיוור לא תיתן מכשול. עשו לי להכשיל אותו, הוא חייב לדעת את זה. הזה, הלקוח הזה לא משלם. הצ'קים שלו חוזרים. אל תהיה שותף שלו. זה מותר. בתנאי שאתה לא נוגע בדבר, בתנאי שאין לך נגיעות בדבר, שאתה מתכוון באמת לעזור לו, אתה חייב לומר את זה, כי זה יעזור לו. כן? זה רק בעדינות קצת. לא הוא. תגיד, הוא לא תמיד עם כיסוי, אני הייתי בודק את זה. אני אמרתי לבן שלי, הוא רצה לקבל איזה עבודה. אמרתי לו, במקרה, במצב הזה, בעבודה הזאת, תיקח את הכסף מראש. אתה לא יפלא. לא, אני לא יודע, אני לא בטוח. אבל למה שיקח שם? למה שיצטרך לרדוף אחריו אחר כך? אם... כן, כן. אם אתה, למשל, ראית את האישה עם מכת הילד, שראית. ראיתי אישה? אישה מכת הילד שלה. מכה את הילד, כן. אחרי זה אתה הולך ומספר את זה למישהו אחר. זה ראית, אתה לא... מה, למה אתה מספר? אבל למה אתה מספר? בוא נמצא סיבה, למשל, סתם רע, זה לשון הרע, אני מבין, אבל אם... תרגיז אותך שיפה מה שלא בסדר. כן, אולי. כן, זה לשון הרע, כן, זה לשון הרע. רק אם אתה רוצה לעזור לילד או לאמא, אתה ניגש לבעלה, תשמע, אשתך, ראיתי שהיא פשוט איבדה שלי, את השליטה, והיא תחזרה מאוד, לא סתם נתנה לנו ספירה, ממש השתוללה. זה הבעלה, או זה אבא שלה. סתם רכילות, השכן. כן, שכן, ודאי שלא. או שזה אבא או אמא. או איזה פסיכולוגית אפילו, אני צריך לעזור לה, אולי משטרה רק אם זה ממש דבר מסוכן, כן, אם זה מסוכן, אז חייבים להגיד למשטרה. בן אדם שהוא מסוכן לחברה, מסוכן לעצמו, מסוכן, כן, אין ברירה, כי זה כבר לא לשון הרע. אבל סתם להגיד לשכן, זה קלאסי לשון הרע, למרות שזה באמת דבר לא טוב. כן, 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 מה לספר? כן, כן. רב, עכשיו נראה לנו, זה כל מי שכעדר לך. כן. כל הסכנים, קאי וערב, יעקב ועשר, שמונה, אדוניה, כל האחים הם סופר מסוכסכים, לא אומרים לנו מילה אחת, לכן אנחנו אומרים לגמריות. כן. חוץ ממשה ואהרון, זה אמרו היחידים, שני אחים היחידים, זה היה קין ואלתר, כל האחים במקרא מסוכסכים, גם היה, אומרים, אתה יכול לעשות פסטיקה ותראה, בהרבה מאוד משפחות טובות, יש איזה שני אחים ככה שטות, זה בדרך כלל שטות, זה יכול להיות. לא מדברים 20 שנה, לא מדברים 20 שנה, מסוכסכים, אחד בקצה אחד, זה בדיוק, שום התייחסות רע על המציאים, ולאחים אנחנו רואים את זה לא רק כל הדרך. האחים במקרא, זה נעשה השבטים. כן, אבל זה רק היה עם יוסף. מאוחר יותר, היו להם בעיות גם בין השבטים. אבל גם ביניהם. כן. גם ביניהם, היו סכסוכים... כן, אבל מה החידוש? החידוש לא שיש פה סכסוך, כי סכסוך יש בין בני אדם, סכסוכים. החידוש פה זה גם בין האחים שהם ממש מאותו אבא ואימא, לא צריך להיות. אבל זה לא כל כך חידוש שיש סכסוך בין אנשים, שתלוי מה הסכסוך. אצל אחים בדרך כלל זה בגלל הכסף, עניינים של כסף, ירושות וכדומה. זה גם כן יכול להיות. או נשים, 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 וגנטיקה מהבל, כמו שהגנטיקה של אדם ראשון, אדם יכול לטפל בעשרה ילדים, עשרה ילדים לא יכולים לטפל באב. נכון. מאיפה זה בא? כי אדם ראשון לא היה לו הורים, אולי דחת אותו בהורים שלו. כן. אז אותו דבר... טוב, זה רק בדיחה, כן. כן, אז אותו דבר אומרים ש...
הנושא הזה, הרב מסורת, בעצם... יש לנו, ברוך השם, הרבה משפחות שמסתדרים יפה מאוד. אם אין בעיות של כסף, בדרך כלל אין סכסוכים. אלא אם כן אחד הוא נודניק. אלא אחד... גם לא טוב. כן. אז יש להם פרינציפים. אני חושב ש... כן, שטויות. על שטויות, בדיוק. כן, וזה הכל מבורות ועם הארץ. לא מחוכמה. כדי להביא את זה למקלט, אבא, אמא, ילדים קטנים, לא האחים הגדולים, זה... אפשר ללמוד את זה, זה דומיננטי. אבא ואמא, זה תא משפחת ברור, אחרי הם לא חיים אחד משהו. הם השולטים בבית, בגלל הגיל והמעמד שלהם. האחים הצעירים יריבו ביניהם על שליטה, באמת, על אוש הזה. ההכרה ואני יותר טוב בזה, הרי זה... אנחנו רואים עכשיו את דוגמה של הצילות סטנר, שם יש שני הבנים. כן, כן, יש. כן. טוב, בואו נמשיך על החז"ל, אומרים לנו שהגשמים נעצרים בגלל מדברי לשון הרע, וגם כן, לשון הרע זה המקור של שנאת חינם, ושנאת חינם מביא גם כן ללשון הרע, אחד מביא לשני. עוד דבר שאפשר לומר על הפסוק הזה, שרוח צפון תחולל גשם ופנים נזעמים לשון צדים, אתה רואה פתאום את החבר שלך שהוא כועס עליך, והוא לא אומר מילה, ייתכן שהוא שמע לשון הרע עליך, גם כן לכן הוא כועס עליך, זה עוד דבר. טוב שבת על, פנה, על פינת גג מאשת מדיינים ובית חברו. אתם זוכרים את הפסוק הזה? אולי פעמיים עברנו על זה. ולמה הוא מזכיר לנו את זה פה שוב? כי פה הוא מדבר על אשת מדיינים שמדברת לשון הרע, שיש לה פה גדול כמו ג'ורה, אומרים בעברית. כן, כן, נכון? כן, לכן הוא מזכיר את זה פה. מלא חברים, למרות שיש חברה, למרות שיש חברים טובים, אבל בתוך החברה הטובה הזאת יש גם אישה לא טובה, אז היא מקלקלת את הכל, כן. כן, אז לכן טוב שבת על פינת גג, עדיף להיות לבד ממש להיות in bad company, עם אישה שמדברת על אחרים. אבל ככה זה, אתם יודעים מה שאומרים על נשים, 10 קווים של שיחה ירדו לעולם, 9 לקחו אנשים, קיבלו אנשים, ואת העשירי הם גנבו. כן, אבל ככה זה, צריך להיזהר מהשיחה היתרה. מים קרים על נפש עייפה ושמועה טובה מארץ מרחק, כמו שמים קרים עוזרים לנפש עייפה, אז אותו דבר עדיף להיות שליח, להביא בשורות טובות מארץ מרחק, מאשר להביא בשורות לא טובות. צריך מאוד להיזהר למי אומרים, אמא שלך נפטרה, אבא שלך, צריך להיזהר איך להגיד, מתי אומרים, אם הוא מבוגר מאוד, לפעמים כדאי לא להגיד, שלא יהיה להם איזה עוקמת נפש, ושישב שעה אחת, לאחר שיעבור קצת זמן, עדיף להיות שליח של בשורות טובות. זה מה שאומר פה, שמועה טובה מארץ מרחק. להביא שמועה טובה, זכו לכם את הסיפור במדרש. מי מבשר, מי בישר ליעקב שיוסף עוד חי? שרח בת אשר, ילדה קטנה. איך מבשרים ליעקב אחרי כל כך הרבה שנים? הוא ימות בהתקף לב חס ושלום. לא יאמין. אז לפני שהם התקרבו עם העגלות, התחילה לנגן. עוד יוסף חי, מלך במצרים, יש לו שני בנים. מנשה ואפרים, איך אומרים? הוא שומע, שומע, איזה מנגינה יפה, איזה שירים יפות, הלוואי, שאללה, נכון? לאט לאט היא הכינה אותו. ובסוף הוא ראה את הגלות וקיבל את זה. צריך להיזהר, אתם יודעים שגם כתוב, אסור לבעל, אסור לבעל לבוא, אם הוא לא היה בעיר הרבה זמן, או לבן אפילו. להפתיע את האישה. אסור להפתיע את האישה, אסור להפתיע את האבא והאימא. אנשים נכנסים להלם. נכנסים לשוק, אם הם לא ציפו, פתאום הם רואים, אחרי. לא, זה משהו אחר. כן. אומרים, מי שמחתן בפצעים, תמיד נמצא מוכן. מעיין נרפס ומקור מושחת, צדיק מת לפני רשע. הצדיק צריך לעזור לרשע, ללמד את הרשע. אבל אם הוא נכנע, אם הוא מת לפני הרשע, אז כל המעיין, המעיין החוכמה שלו נרפס, הוא מושחת. כל החוכמה הולכת לאיבוד. אם הוא מפחד מהרשע. אסור לחכם לפחד מהרשע. הוא צריך ללמד אותו דעת. אם לא, אז כל החוכמה שלו הולך לאיבוד, נרפס. אכול דבש, הרבות לא טוב, וחקר כבודם כבוד. דומה למה שאמרנו קודם, לאכול מדי הרבה דבש לא טוב, אבל יש דבר שהוא כן טוב. חקר כבודם כבוד. לחקור וללמוד ולהתעמק על מעשי החכמים, סיפורי צדיקים, לדבר עליהם, להרבות עליהם, שבחים, זה רק יכול לעזור. כי מתוך של החכמים, כי זה יביא לכבד אותם. מרוב שמדברים עליהם, ומרוב ששומעים עליהם ומספרים עליהם, זה טוב. החקר הכבוד, כבוד. הוא יביא כבוד. עיר פרוצה אין חומה, איש אשר אין מעצור לרוחו. הפה, יש לו שיניים, יש לו לשון, זה מגן על הדיבור. הקדוש ברוך הוא שם לנו כמה שומרים, שומרי ראש, כי הלשון הוא מסוכן.
ברגע שהבן אדם פותח את הפה שלו, הוא לא יכול לסגור. ברגע שהמילה יצאה, הוא לא יכול להחזיר. אז לכן הוא אומר פה, עיר פרוצה אין חומה. זה דומה לעיר פרוצה שנשבר לה, החומה נשברה, איש אשר אין לו מעצור לרוחו. הוא לא יכול להתאפק, הוא לא יכול לסגור את הפה. וחבל, כי הקדוש ברוך הוא כן שם מעצורים, אבל הוא לא שולט על עצמו, הוא שם גדרים. ועוד דבר, אדם שמדבר ופורץ את כל הגדרים, אז הוא מקלקל את נפשו, כמו שאמר את הפסוק, שומר פיו, כמו שאמר שלמה אומר במקום אחר, שומר פיו ולשונה שומר מצרת נפשו. שחלק גדול מהבעיות והצרות של הבן אדם, זה מהפה שלו. מקלל, יורד על אשתו, מזלזל, מכפיש. אז הוא לא רק שהוא מזיק לאחרים, הוא גם מזיק לעצמו. הוא מזיק לנפשו. זה דברים שקשה מאוד לתקן. מי שזלזל באשתו הרבה שנים, הלך האהבה. הלכה האהבה ביניהם. היא אומרת, כבר לא בא לי, פרה לי חשק. מה? אם יקרה אותו דבר, יכול להיות שהוא כבר איבד כל, אין לו כבר רגש, אין לו כבר רגשות אליה. כן, כן, כן. זה מה שקורה, זה דברים שקשה מאוד לתקן, אבל אני אומר תמיד לכולם, גם אלה שקלקלו, גם אלה שהרסו, קשה, אבל אפשר לתקן. תמיד אפשר לתקן, יותר קשה, בתנאי ששניהם מסכימים לחיות על פי התורה. מהיום והלאה יש להם השקפות בריאות. מה זה אהבה, מה זה כבוד הדדי. אז אדם מקסימום, האדם יכול להגיד, לרדת על הברכיים שלו, תאר לעצמך בעל שעשה עבר על כל העבירות, בגד באשתו, הרביץ לה, זלזל בה, נכון? יכול להיות יותר גרוע מזה? יום אחד, אומר, אשתי היקרה, חמודה, אהובה, יונתי בחגבי הסלע, כשושנה בנכוחים, הוא אומר המילים יפות, הוא בא ככה לברכיים, יורד לברכיים, כן, בדיוק, ואומר לה, תשמעי, עשיתי, ואני מתחרט, ואני מתוודה, ואני מקבל על עצמי היום והלאה, תראי אדם אחר, לגמרי, ואני מוכיח לזה מעכשיו, ואוי ואבוי לי אם אני אחזור לזה, אבל אני מבטיח שאנחנו מתחילים היום פרק דף חדש בחיים, אם לאישה יש קצת שכל, צריך שכל, קצת אומץ, והיא יודעת שהוא חזר בתשובה ויש לה איזה סימנים, היא צריכה לתת לו צ'אנס, היא חייבת לתת לו צ'אנס, ואתם יודעים מה, זה יכול לעבוד. נכון, אם הוא כבר אמר את זה חמש פעמים, אז אני כבר הייתי מאמין לו. אבל זה אפשרי, כמו שאמרת, זה תלוי במה שאתה אמרת. אם הגבר הוא באמת גבר, הוא מוכן קצת מהאגו, להוריד מהאגו. דבר אחד כבר עשה את זה, דבר אחד ברור. כן. שום דבר לא מוכן. זאת אומרת, גם האהבה. כן. גם האישה, זה לא דבר מוכן. נכון. אנשים, אחרי שנות נישואים, מתרגלים. שגרה. כאילו שהכל מובן מאליו, האישה זה האישה, הגבר הוא הגבר, ואז נותר עליו. נכון. והאהבה צריך להשקיע כל יום. נכון. לשנות, אין דבר מובן. נכון, צריך, חייבים להשקיע. ישנם כאלה שהם קצת יותר... אני רוצה להגיד לך, כל יום להכיר אותי ולהגיד, אתה ממכיר. אתה יודע שיש שוב, רק על הדברים, איך לשנות בבית, לטפח את האישה, להגיד את הדברים טובים. אני לא מתקן על שום דבר. אם בדיוק, כן, שלום בית, יש לו הצעה גדולה מאוד, אגדה, הייתי מאוד רוצה לשמוע את זה. לתת החוצה משהו מהלב, אני יודע את זה, גם אני כבר עם הרב 5 שנים, אני שומע את זה, כל שום. אני אומר לך, בואו מפקד את זה, אני יותר עכשיו, מגיב חכם ביצה, לפני 35 שנה, אז אני מודה בזה, שכמו שאתה אמרת, אתה עבוד על זה כל יום. כן, ישנם כאלה, ישנם קשרים במזוג, שהם... אוטומטי יש ביניהם כימיה טובה מאוד, אז הם לא חייבים להשקיע יותר מדי כמו אחרים, אבל אין ספק שכמו כל גינה... ליומולדת 59 שלה, אני קניתי לאלקסיס, אוקיי? תאמין, אני השקעתי הרבה. השקעתי הרבה. דולרים. אני לא אשקע, אני אגיד את האלקסיס. אתה מקיים מה שאמרו חז"ל, הוא מכבדה יותר מגופו. כתוב, מי שיש לו 100 דולר לפני החגים, מה יעשה? יקנה לאשתו שמלה חדשה? שקנה לעצמו חליפה, 100 דולר נשאר לו, כתוב, הוא מכבדה יותר מגופו, צריך לתת לה, היא צריכה את זה יותר ממך, אבל יש לה כבר 20 זוגות נעליים, צריכה את זה, מה תגיד לך? נכון? טוב, כן, לסיום, איש אשר אין מעצור לרוחו, זה דבר ממש מסכן, אדם שלא יכול להתאפק, אדם שלא שולט בעצמו, הוא לא יכול לעצור את עצמו, אדם, הוא מקלקל את נפשו,
כל ההצלחה של הבן אדם למעשה תלוי אם הוא יכול, אם יש לו את המשמעת העצמית הזאת. הכוונה היא לך? פה הכוונה לכעס, כן, פה הכוונה לכעס. לא דווקא דיבור. כן, לא דווקא דיבור, במיוחד הכעס, כי הכעס זה דבר שמקלקל, כן. והקדוש ברוך הוא שם מעצורים, הוא עזר לנו. תפיק, אל תפתח את הפה, אתה לא חייב לפתוח את הפה. לא, תפתח את הפה, זה יעשה בגן. כן, נכון. ואני פעם רציתי... כך הרבה יותר קל מתרד, מתרד היה רנורמלי. כתוב, אני חושב, בזוהר שכל מי שכועס כאילו עובד עבודה זרה. מה זה? כי יש לו אל זר בפנים. הוא כבר איבד את השליטה, הוא לא אדון על עצמו. הכעס הוא אדון עליו. לא, כתוב שצריך להוציא את זה, צריך לדבר. אתה לפעמים, אתה צריך חוק שם, תן צעקה, בפיניה, זה דרך, אם אתה תשאיר... לא, זה לא טוב, זה לא בריא להשאיר את זה. זה משאירים, אבל אם אתה אומר לך, ואז הוא מקבל בום בלב. כן. אתה מתרגל, כן. אתה נתקלת במשהו לא בסדר, הבעיה היא שלו, אני לא שומחה כמעט. ברגע שאתה כועס, אתה בעיה שלו. הבעיה היא שלו. כן. אבל מה שכתוב בתנ"ך? כן, כן, בטח. אבל אני יכול להגיד לך, אני חושב בתשובה, אם גרה, אם לא משלחת, אבל אם צריך את זה, יצטרכו אצלנו בני עולים שלי. לא היה לי מושג בכלל כמה אתמול, אני בעד הערבים וכל מיני דברים. אני מזעזע לשמוע את הדעות שלהם. הבא שלי ככה, לא יכול להתאפק. הכניס עליהם מה שצריך. עכשיו, כל מה שהיא אמרה, תמכתי 100% מה שהיא אמרה, אבל זה לא היה מתאים, זה לא הצורה שמתאים. קשה מאוד, האישה קמה, נכון. אם אתה, אותו דבר שהיא אמרה, הייתה אומרת בלהט, אבל בצורה מכובדת, אתה לא מבין. אני לא יודע, אני לא מכיר לך. אבא של... פולנים, דיבורים, פולנים, עמדות כאלה, מרתיח את הדם. ואתה רוצה לשמוע, תגיד להם את זה בלשון מודן, והכל זה לא מגיע. זה לא יעזור. מגיע להם שגידו להם שאתה מדבר. הפסדנו על זה. כן, כן. הפסדנו בקרב, אולי במערכה, אני חושב, זה לא נכון. הצורה המכובדת נותנת לך את הכבוד ואת הגושפנקה הרוחנית. לכל זמן ועת, לכל חפץ השמיים, לפעמים צריך לכעוס, אבל איך? כלפי חוץ, לא בפנים. אם אני כועס על הבן, אני רק מראה לו שאני כועס, אבל בפנים אני רגוע. כן, כך כתוב. תראה לו שאתה כועס, תראה לו, אוי ואבוי לך, אסור, אתה כועס, ובפנים אתה רגוע. מה אני איך? אני באמת כועס, אני חושב הפוך לפעמים, במצב הזה. כן. הכעס היה אמיתי, ואם אתה לא תוציא, אתה תתפוצץ. נכון. אתה חייב להוציא, כדי גם הוכיח, תוכיח את המחאה. אבל צריך מיד להתחרט על זה, גם כן. בסדר, אבל הצורה איך שאתה מוכיח את המחאה, הרי הוא בן אדם, אתה לא חושב לי מגננה אוטומטית. אבל אם אתה כועס בצדק, מה יש להתחרט? בדיוק. לא אם זה בצדק, כן, אבל... אתה כועס בצדק, אבל... זה לא דבר בריא. אני חושב שיש מושג כזה, אין כאן, שום כעס לא טוב. אני אומר לכם, תוכל, אני בחמש שנים האחרונות, שצריכתי להגיע לתורים שלי, להתרגל, נקלעתי למצוגות, או שיש מולי מישהו שהוא מבין את החלסטרה, או שנייה יש לסביב. אני כבר לא נכנס את הקשר. ומה שאני רוצה לומר, זה נראה שאתה יכול לתרגל, אתה יכול לתרגל את זה, ואין שום בעיה לעמוד. אני לא מבין לך, אתה נפגש עם מחבל. ששלח את המתאבד. מה, רגע, מה הדבר? אני כועס עליו, אני יודע. כן. זה כבר אויב. אתה... בואי נראה לדבר על שני. אני עומד בתור, אוקיי? כן. אני עומד בתור. מה זה חוץ? ואני איתך. עכשיו יש שתי אפשרויות. זפת, חמור, תן לו. זו תלדה. או ש... מה? לא אתה מהר. אתה שובר אותו, אתה אומר. מה זה? אתה בטח לא מהר, זאת אומרת, בכלל, לפעמים, אתה רואה גם איזה לוד מישהו. נכון. כן, זאת הגישה הטובה. אני אגיד לך שזה דבר שעובד, אני לא זוכר... אני קרא לי פעם אחת, כשאני הייתי שמאי, עבדתי בשביל העירייה, אז אתם יודעים, יש כאלה שלא רוצים... לא נתנו לה... Appraiser. אז רציתי למדוד, להיכנס לראות מה הוא בנה, כדי להעריך את זה, הוא לא רצה לתת לי. גם זה הוא לא היה בעל הבית, הוא גם כן היה לו מצב רוח, אז אני לא יודע מה הייתה הבעיה שלו, ראיתי שהוא עצבני. לא. אז מה אני עשיתי? הלכתי לשכן והתחלתי לטפל שם מקום גבוה כדי לראות, הוא יצא והיא כעס, אבל אני אקרא למשטרה.
מה אני עושה? יכלתי לצעוק עליו, יכלתי להגיד, תשמע, חבובצ'יק, ואתה לא נותן לי, אז אני אעריך את זה מהמשרד, ואני, יש לנו מנהג שאם לא נותנים לנו להעריך את זה במדויק, we estimate high, ואז אתה צריך ללכת להפיל. יכלתי להגיד לו כל מיני דברים, אל תתחיל איתי, אבל במקום זה אמרתי לו, כן, סליחה, באמת, אסור לי? תגיד לי, מה אתה באמת עושה? מה יש לך, אתה גר פה? התחלתי, עברתי נושא אחר לגמרי, ופתאום כל האוויר יצא. כל האוויר יצא כמו שאתה אמרת, במקום לריב איתו, ושהוא ימשיך לצעוק ויעיין, צריך לראות כל האוויר, בסדר, ראיתי ממי יש לי עסק, אמרתי, בוא נגמור. זה דורש כמו שמי...